לאמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים. ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, וידיעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה, אני השם. יש כאן הפרדה בין שתי ההבטחות. יש כאן הבטחה אחת שהקדוש ברוך הוא מבטיח שיציאת מצרים, ויש הבטחה שנייה שהקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא ייתן, יביא את בני ישראל לארץ אשר נתתי לכם מורשה, אני השם. והחלוקה הזאת היא חלוקה מעניינת, כי יש כאן כאילו שתי דרגות. יש כאן שתי דרגות. הדרגה הראשונה היא שהקדוש ברוך הוא יהפך, אמת עם ישראל יהיה העם של הקדוש ברוך הוא, והמצרים ובני ישראל ידעו שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים. יש כאן, אני אקרא את המילים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. תבינו, המשמעות של הפסוק מתחלקת לכמה הבנות. הבנה הפשוטה היא שאתם תכירו תודה לקדוש ברוך הוא שהוציא אתכם ממצרים. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שזה יהיה לכם הוכחה. איך אתם תדעו שאני השם אלוקיכם? בזה שהוצאתי אתכם ממצרים. כמו שכתוב בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. זאת אומרת, יש צורות שונות, דיברנו על זה כמה פעמים, שיש כמה צורות איך להגיע להכרה שיש בו אלוהים, שיש אלוקים. יש דרך על ידי התבוננות בבריאה. אתה מסתכל בעולם, אתה רואה את היופי של הבריאה, אתה רואה את השלמות, אתה רואה את הכל. ואז אתה מגיע למסקנה שיש בורא עולם. ויש דרך אחרת, שעל ידי ההנהגה שהקדוש ברוך הוא הנהיג אותך, הוא הוציא אותך ממצרים, באותות ובמופתים. על ידי זה אתה מבין שיש בורא עולם, יש אלוקים, שעושה ברצונו את הכל, וזה הבסיס לאמונה שלנו בתורה. אז יש כאן שתי, אגב, הזכרתי לכם כמה פעמים, והבוקר אנחנו אומרים, יצא רור ורואה חושך, עושה שלום ורואה את הכל, המאיר לארץ ולדרים, זה ברכה הראשונה. הברכה השנייה, אהבת עולם, על התורה, בערב, אותו דבר. הברכה הראשונה, שבדברו מעריב הערבים, בחוכמה פותח שערים, בתבונה שניתים. הברכה השנייה, אהבת עולם, בית ישראל עמך אהבתא, תורה ומצוות. במזמור, השמיים מספרים כבוד אל ומעשי ידיו מגיד הרקיע, יום יום לכבד עיניים, ואחרי זה תורת השם תמימה, משיבת נפש. יש כאן בכמה מקומות את החלוקה הזאת, שתי האופנים של הכרת הבורא. האופן האחד זה על ידי התבוננות בבריאה, וזה מה שדיברנו על זה כמה פעמים, שצריכים לקיים את זה בערב, כשאומרים ברכות קריאת שמע ובבוקר. כמו שכתוב, ואת פועל השם לא יביטו, מעשי ידיו לא ראו, שלא אמרו יוצר אור מעריב ערבים. כן? שזה העניין. ויש דבר שני, שאנחנו משיגים את הקדוש ברוך הוא על ידי התורה. אנחנו, הקשר שלנו אל הקדוש ברוך הוא זה על ידי התורה. איך זה? כי הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, עשה אותנו לעם, גילה את ההנהגה שלו באופן המוחלט ביותר, ועל ידי זה אנחנו קשורים
ויודעים את ההנהגה שלו, זה פשוט אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. יש לך, ראית את זה, זה לא סיפורים, זה לא הוכחות, זה לא מתמטיקה, זה ראינו, בינינו ראינו. כן? עכשיו, זה דבר אחד. אנחנו נקרא בפרשה הבאה, שישנה עוד מטרה למכות, לכל התהליך הזה. זאת אומרת, תבינו טוב, אנחנו לומדים פרשת שבוע, אבל צריך לדעת שאנחנו משהו, המשך. הוערה הזה, זה המשך לטענה של משה. הרי זה ממשיך את הסיפור. הרי משה התלונן להשם, למה זה שלחתני? ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, והערה אל אברהם, אז הוא עונה לו, זו תשובה. ומה התשובה? התשובה היא, אתה מתלונן, למה שלחתי אותך? דע לך, לא שלחתי אותך סתם, יש מטרה. ומה המטרה? מה שאנחנו עכשיו קוראים. זה המטרה. יש עוד מטרה שלא מוזכרת כאן במפורש. המטרה הזאת מוזכרת, בעזרת השם נקרא אותה, בשבוע הבא. הרי, אני רוצה להגיד לכם, אני זוכר תחומה שמות ברוך השם, מאז שהייתי ילד ולמדתי. ואחד הדברים שהפריע לי בלימוד בכיתה היה, יש בספר הזה אקשן, מכות, עניינים, שמח. אבל בין הכל, יש יותר מדי דיבורים באמצע. בואו, אנחנו רוצים כבר, אנחנו רוצים לראות אקשן, רוצים לראות דם, צפרדיה, רוצים לראות משהו. צריך להבין, התורה מרחה. אני רוצה שתבינו, תבינו טוב. התורה לוקחת נושאים. בספר במדבר יש 40 שנה שכתובים בפסוק אחד, והיא כתום כל הדור במדבר. זהו, 38 שנה מקופלים שם. אגב, אני תמיד שואל את עצמי, ריבונו של עולם, בני ישראל לא זזים מטר בלי להתלונן. 38 שנה הם היו בשקט? מה קורה שם? אולי בהזדמנות נדבר על זה. אבל כל פנים, יש דברים שהתורה לוקחת סיפור שלקח שנה שלמה וסוגרת את זה במשפט. ופה תוכנים, ועוד תוכנים, תוכנים ככה. כל פרט עוד פעם היה ככה, והיה ככה, והיה ככה. זה נשמע כמעט כמו מסע מתן קואליציוני. זה ככה, וככה, וככה, מדריטאין, מדריטאי. מה זה כל זה? אז תבינו, בפרשה הבאה אנחנו נקרא, ביום מהשם משה בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיטי אותותי אלה בקרבו. המפרשים מסבירים שמשה היה מתוסכל. מה? מתוסכל, אני לא יודע איך אומרים, זה depressed. הוא הרגיש רע. אני נתתי לפרעה, פרעה כבר אומר חטאתי. הוא כבר חוזר בתשובה. ועכשיו הכל עוד פעם מההתחלה. משה כבר איבד את הסבלנות. אגב, אנחנו יכולים לראות את זה בהתנהגות של משה אל פרעה, שהוא איבד את הסבלנות. יש חז"ל, הרבה מדברים על המפרשים, שמפרשת, מברד והלאה, משה מתנהג לפרעה בחוצפה. אבל בסדר. ולמען ספר באוזני בנך את אשר התעללתי במצרים. מה כל העניין הזה? מה כל הסיפור הזה? מה כל האריכות? אז אנחנו, כשאנחנו לומדים את הפרשיות האלה, אנחנו צריכים להבין שיש בפרשיות האלה שני נושאים מרכזיים. שני נושאים מרכזיים. כן? הנושא הראשון והנושא השני. למה אני קורא לזה ראשון ושני? כל פעם שיש שני דברים יהיה ראשון ושני. אלא כוונתי לומר, יש נושא פשוט ויש נושא עמוק. הנושא הפשוט, כמו שבעזרת השם נלמד, וזכינו כמה פעמים לדבר על זה, הרמב"ן הנפלא והארוך בסוף פרשת בו, שמסביר שכל העניין של יציאת מצרים נועד ללמד אמונה. נועד לבסס את האמונה. 10 המכות היו קורס. קורס באמונה, עם 3 סמסטרים.
בכל שמסטר יש שלושה שיעורים. והשיעורים חוזרים על עצמם בדיוק אותו דבר. מכה ראשונה, משה בא לפרעה אל העירו. מכה שנייה, הוא בא אליו הביתה. מכה שלישית, בליית רעה. סמסטר א', שלוש מכות, תצח, אחרי זה עדש, אחרי זה באחיו, בלי הבחורות. בחורות זה מכה בפני עצמה, זה נושא בפני עצמה. מה משה, מה הקדוש ברוך הוא לימד את פרעה בקורס הזה של עשר המכות? הוא לימד אותו שיש בורא עולם, שבורא עולם יודע ומשגיח, ושבורא עולם הוא כל יכול. במכות הראשונות, אם יותר יש בורא עולם, למה אל תדע כן יש שם, זהו, יש אלוקים. דם, צפרדע, קינים, דם ביור, צפרדע בבית, קינים בלי עזרה. קורס ראשון, יש אלוקים. סמסטר שני, אז הקורס השני, עדש. למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. איך אומר רש"י, אף על פי שאני בעליונים, גזרתי מתקיימת בתחתונים. ובשלושת המכות האלה כתוב, ויפליתי, או ויפלה השם. שלושת המכות האלה יראו שהשם משגיח ויודע. כי אם הקדוש ברוך הוא יכול להבדיל, שהבעלי חיים יתקפו את המצרים ולא יתקפו את היהודים, אם הקדוש ברוך הוא יכול להבדיל שהדבר יפגע רק בבהמות של המצרים, ופרו הקשן הזה לא שמח, הוא הלך ובדק. כתוב במשלח שפרו שלח לראות באמת אם זה נכון שרק המקנה של המצרים מת. אפר, הוא היה עקשן, לא סתם בן אדם. הוא הלך לבדוק שבאמת רק של המקנה של המצרים. זה סימן שהשם משגיח ויודע. המכה השלישית ברד, יורד ברד, ובני ישראל הולכים ברחוב כאילו כלום לא קורה. והברד, לא, מה היה המכה השלישית? סליחה, התבלבלתי. שכין, האפר יורד מהשמיים, המצרים נפגעים, היהודים לא. השגוחה. ושלושת המכות האלה כתוב ויפליתי, ויפלה השם. כדי ללמד אותנו, עוד פרו, שיש הקדוש ברוך הוא משגיח ויודע. המכות השלישיות זה מייסה בראשיס. אש ומי. ברד, חושך, הרבה חושך. זה מכות קוסמיות בכל הקוסמוס. זה יראה לו שאלוקים שולט בכל הבריאה כולה. הוא אדון הכל. ולכן פרעה סוף סוף מתחיל להבין עם מי הוא התחיל. הוא מתחיל לחזור בתשובה. המכה האחרונה, בכורות, זה ללמד את פרעה שהקדוש ברוך הוא בחר את עם ישראל. אנחנו נגיע לזה בעזרת השם, נדבר על זה לחוד. כן, זה הקורס, זה העשר מכות. אז יש כאלה שלומדים בעשרה מאמרות נברא עולם. אתם יודעים, יש עשרה מאמרות נברא עולם. למה העולם נברא בעשרה מאמרות והתורה ניתנה בעשרה דיברות? התשובה היא, מאמר זה דבר שמבינים אותו, אבל הוא לא, זה לא, זה יותר ב, זה לא ב, זה לא תקיף, זה לא חזק, זה מובן. כן? אמירה זה, לכן הנביאים, בכל ספרי הנבואה לא כתוב וידבר, חוץ ממקום אחד, וידבר אלוקים אל יהושע. וחז"ל אומרים, למה שמה כתוב וידבר? כי זה דברי תורה. דברי תורה זה דיבור. דברים שנביאים זה אמירה, זה משהו כזה מובן, אבל לא כל כך תקיף, לא כל כך מוחלט. לכן, עשרה מאמרות, זה, כן, אנחנו מסתכלים בבריאה, ואנחנו מבינים שזה לא נהיה מאליו, אבל לא שמענו את הדיבור האלוקי, יהי אור. דיברות שמענו, השם דיבר, וידבר אלוקים אל משה. לאמור, זה דיבור. לימוד תורה זה דיבור, זה ברור. מאמרות זה התבוננות. אז יש בני אדם שלומדים שיש אלוקים מעשר המאמרות, יש אנשים שלומדים תורה מעשר הדיברות, ויש כאלה שמעשר המכות, זה גם שיטה. על כל פנים, אז העשר המכות האלה נועדו ללמד שיש בורא עולם, מנהיג, יודע, שליט,
בעל הבית. עכשיו תבינו, השיעור הזה, העשר המכות האלה, הם לדורות. כל המציאות שיש בעולם אמונה באלוקים, התחילה פה. מי הם האנשים שמאמינים באלוקים בעולם? זה היהודים, הנוצרים והמוסלמים. בכל המקומות שלא הגיעה היהדות או הנצרות והאסלאם, אין אמונה באלוקים. אז כל המושג שיש אמונה באלוקים, זה מתחיל פה. אני מדבר באמונה בעולם. אברהם עשה את זה בצורה יותר... כן, אבל זה לא עבד. זה לא עבד. בהזדמנות נדבר למה לא. אבל זה לא עבד. אז יש לנו פה את הבסיס, כל הבסיס של אמונה בעולם, בנוי כאן. אז הקדוש ברוך הוא הופיע משמי מרומים, הראה, אני פה, ואני אראה לכם את זה בצורה הכי מוחלטת. פרו, יש לך איזה ספק? אין בעיה. יש לנו את כל הזמן שבעולם. המפרשים אומרים שפרו, כשהוא ביקש שהצפרדים יהיו מחר, איזה טיפש. אתה כל הזמן, הצפרדים מקרקרים לך בראש, אתה לא מסוגל לחיות. אתה מוכן לחכות עד מחר. אומרים חלק מהמפרשים שפרו חשב שמשה עושה לו טריק. שבאמת משה יודע שהצפרדים צריכים כבר ללכת היום. ואז הוא בא לפרו ואומר לו, מתי אתה רוצה שהצפרדים ילכו? הוא בטוח שפרו יגיד לו, עכשיו! לכן הוא מסדר את משה, אומר לו, מחר. ואז משה אומר לו, אין בעיה, אתה רוצה מחר? יהיה מחר. יהיה עוד 24 שעות של סבל. החלטה שלך. זה מה שאתה רוצה. זה מה שיהיה. פעם דיברנו על זה, שאדם זוכה לסייעתא דשמיא לפי מה שהוא מבקש. כן? אבל על כל פנים, זהו, זה מה שביקשת, זה מה שיהיה. אז תבינו איזה ראש, איזה עקשה. הוא סובל מהצפרדעים. הוא מוכן להבטיח לשחרר את כל בני ישראל. אבל בכל זאת, כדי להוכיח שמשה לא צודק, הוא מוכן לחכות עוד יום. זה אפיקורס, אפיקורס, ככה. משהו. והקדוש ברוך הוא בחר אותו בכוונה. כן, זה בדיוק מה שצריך. כדי שאנחנו נקרא את הספרים האלה, אנחנו נעבור עליהם, אנחנו נחזור עליהם אלפי שנים, בליל הסדר, כדי שהאמונה תהיה אצלנו אמיתית ומבוססת. לכן יש פה את כל העריכות ואת כל הפרטים, והקדוש ברוך הוא נותן לפרו כוח, והקדוש ברוך הוא נותן לפרו רשות, והקדוש ברוך הוא עושה הכל כדי שיהיה ברור, ברור, ברור. נוי רבויה. עכשיו, הטרם תדע כי עבדה מצרים. לא. הוא ילך עד הסוף. אמרתי לכם פעם. חז"ל אומרים שמשה, שמשה אמר כך חצות הלילה, למה? כי אם הוא אמר בחצות, וזה לא היה קורה בחצות, היו אומרים המצרים, משה בדי. אתם קולטים את זה? אתם קולטים? אני רוצה לספר לכם משהו. אל-קאידה הודיע שיש פצצת אטום בניו יורק. ב-12 בלילה זה מתפוצץ. 12 בלילה, זה מתפוצץ. מגיע 11 בלילה, כל המומחים נכנסים ללחץ, משתוללים, רצים, הולכים. ולאט לאט מתקדם. 11:59. 10 שניות. 20. 30. 40. 50. ושום דבר לא קורה. לא פצצה ולא כלום. ואז כולם ככה,
ואז הפצצה מתפוצצת. מה אומרים המומחים למחרת היום? הם נכשלו. זה לא יתפוצץ ב-12, זה יתפוצץ ב-12 ו-10 שניות. תגידו לי, זה לא מצחיק? זה לא מרוחך? אתם יודעים מה זה מכת בכורות? אתם יודעים מה זה מכת בכורות? אין בית אשר אין שם מת. אתם מדמיינים לעצמכם דבר כזה? דמיינו לעצמכם שאתם עוברים במרכז מנהטן, והרחוב מלא גופות. ומכל חלון אף עוד גופה. והמומחים של פרעה יושבים ואומרים, זה שום דבר לא. זה קרה לא בחצות, זה קרה 10 שניות אחר כך. זה נשמע הגיוני. אני רוצה שתבינו, פרעה היה עקשן כמו פרד, אבל הוא לא היה טיפש. משה אמר לו, אתה לא יודע מי זה השם, נכון? אני אלמד אותך. אבל לא כמו שעושים את זה בערכים עם עוגה וקפה, אני אלמד אותך עם מכות. כן? ואתה, אומר משה לפרעה, תקשיב, אתה פרעה, אתה תעשה בדיוק מה שאני אומר שאתה תעשה. ופרעה אומר, לא, אני אעשה מה שאני רוצה. לא, בובלה, אתה תעשה מה שאני אומר. ופרעה מתפוצץ, ומכה אחרי מכה. ופרעה מחפש איפה השטיק, איפה הבלוף, איפה כאן הקומבינה, איפה הטריק. ומגיע מכת בכורות, והוא שואל את כל המומחים שלו, תגידו לי, מה עומד לקרות? והם אומרים לו דבר אחד, תקשיב, רק, אבל רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מכת בכורות. לעבור במצרים, מי שהוא בכור והוא מצרי, והוא לא ישראלי, והוא לא יהודי, ימות, ומי שלא, לא, אין כזה כישוף בעולם. כל הדברים הסברנו על פי כישופים, מייסס, פסיכולוגיות, פלסיבו, כל ההסברים שהפילוסופים המדענים נותנים. פה אנחנו עבודים. אין לנו שום הסבר. זה יכול להיות רק, איך כתוב, ועברתי, אני השם. אני, איך כתוב בכל מקום תורה, אני השם הכרתי בטיפה לבחור, לטיפה שאינה בכור. זה הנקודה, הקדוש ברוך הוא אומר, חבר'ה, את זה רק השם יכול לעשות. לא מלאך ולא שרף, השם. ואז אומר פרעה, אוקיי, אז זאת אומרת שיש השם. השם בדיוק כמו שמשה טוען. הכל יכול, הכל יודע, המנהיג של המציאות, האמת היחידה, כל התיאוריות האלה שאנחנו לא רצינו לקבל, משה אומר שזה נכון. אבל אם זה אלוקים, זה צריך, אין אצל אלוקים, אין טעויות, אין פשלות, אין סטיית תקן. אצל אלוקים זה 100%. אם זה לא 100%, זה לא אלוקים. לכן, אם המצרים היו טועים, והיו חושבים שמכת בכורות קרה שנייה קודם, או שנייה אחר כך, הם היו אומרים דבר אחד, אנחנו לא מבינים מה זה. אין לנו הסבר, אבל אלוקים זה לא. כי אצל אלוקים זה 100%. אין אצל אלוקים בערך. סטייה זה, יש בו, בטבע יש לא בדיוק. אבל אצל אלוקים זה מוחלט. שימו לב, לכל אורך הדרך זה הולך ככה. אתן לכם 3 דוגמאות. הצפרדעים נשארו. ותיבש הארץ. איזה סירחון. הרבה נעלם. למה? כדי שהמצרים לא יאכלו את הרבה. הרוב ברח. כדי שהמצרים לא ייהנו מהאור. אני רוצה להבין. טוב השם לכל. ורחמיו על כל מעשה. הקדוש ברוך הוא לא אכזרי. מה אכפת לקדוש ברוך הוא שהמצרים אחרי המכה הנוראה יאכלו קצת ג'וקים? מה הסיפור הגדול? אתם לא קולטים, יש את זה במדרש. אם הם היו אוכלים הרבה, הם היו אלוקים. אתה נתת לנו מכה, אבל אנחנו סידרנו אותך. הפכנו מהמכה דבר טוב.
אתם מכירים את הילדים שכשהאבא נותן להם עונש, אתם לא הולכים לטיול. יופי, זה סתם טיול יחסה. מכירים את זה? מסתם הילדים באמריקה גם חצופים, נכון? מכירים את התופעה הזאת? מכירים את זה. זה בדיוק הנקודה. המצרים לא היו אוכלים הרבה ואומרים, או תודה אלוקים שבסוף השארת לנו משהו. אלוקים, סידרנו אותך. אתה נתת לנו מכה, אבל היה לנו זה גם הנאה. כך כתוב במדרש. לכן הקדוש ברוך אומר, אצלי זה מכה, זה יהיה מכה, מכה, נטו. לא יהיה בזה שום דבר טוב. שתבינו שזה מכה. הכל ברור, כי אצל אלוקים אין בערך. כשאלוקים מופיע, הכל מדויק. והכל כדי שזה סערין גינם בינה, שזה ייכנס בעצמות. שבורא עולם הופיע והראה שהוא קיים, הוא אמת. זה השלב הפשוט של הסיפור. זה שלב חשוב מאוד. כל המציאות של הבריאה, כל המציאות של העולם, קיים על הדבר הזה. שהקדוש ברוך הוא נתן הזדמנות לאנושות להכיר את בורא עולם. ולא יכולים לבוא בתלונות, אנחנו לא פילוסופים, אנחנו לא מדענים, אנחנו לא יודעים להתבונן, אנחנו לא יודעים זה. היה לכם בעיניים, מול העיניים. אבל יש פה עוד סוד. יש פה עוד עניין. התוצאה של יציאת מצרים היא לזה שנהיה עם ישראל. נוצרה מציאות של עם ישראל. כן. אני לא זוכר את הניסוח המדויק, אבל אתם שמעתם על הצהרת בלפור? הצהרת בלפור. שמעתם את זה. אני לא זוכר את הניסוח המדויק, אבל בלפור אמר משפט כזה. רק אצל העם היהודי, הלאום והדת הם נושא אחד שאין למצוא דבר כזה בשום מקום אחר בעולם. מה פירוש? אתה לוקח מדינה כמו צרפת. הם קתולים. לפחות היו פעם. כן? ספרד, קתולים. אז יש להם מכנה משותף שהם קתולים. יש להם גם מלחמה, כי זה ספרד, זה צרפת. כן? יש לפעמים שהם פעלו כקתולים, ואז הם פעלו ביחד, נגד מישהו אחר. יש מקרים שהם פעלו כלאום, כאומה, ואז הם פעלו עם אומה אחרת, נגד. ולפעמים שניהם. במלחמת 30 השנה, זה התחילה כמלחמה בין הפרוטסטנטים לקתולים, זה הסתיים כמלחמה בין פרוסיה לצרפת, לאגן זה צ'ולט שלם. למה זה? יש מושג שנקרא עם, ארץ, לאום, מדינה. איך נהיית מדינה? איך נהיה עם? למדתם סוציולוגיה. מה זה מדינה? מה זה עם? עם זה קבוצת אנשים שגרה במקום אחד, ויש להם תרבות משותפת, שפה משותפת, כלכלה משותפת, יש להם שיתוף מסוים. הם חיים כמדינה. כמה אנשים צריך בשביל להקים מדינה? האם הקינג דיוויד יכול להחליט שהם נפרדים מקרן ביבנה, מקימים מדינה? כן? המדינה ה-52 של ארצות הברית. כן? האם יכולים לעשות דבר כזה? מה צריך להיות כדי להיות מדינה? אז יש הגדרה של אריסטו, שאם קבוצת אנשים יכולה לחיות ביחד, ולא צריכים, הם לא תלויים באחרים, זה נקרא מדינה. אז כמובן שמתכוונים שיכולים לחיות ביחד, לא מתכוונים שיכולים לחיות כמו איזה קושי, באיזה אינדיאני, באיזה אי בודד באוקיינוס השקט. לא מתכוונים לדבר כזה. הם מתכוונים יכולים לחיות, יכולים להקים תרבות, ויכולים להקים חינוך, ויכולים להקים כלכלה. מערכת שלמה.
מה שחז"ל הגדירו כרך בכולה בה. עיר שיש בה הכל, ממנה מלאכים, ממנה כהנים, ממנה נביאים. היא לא צריכה שום דבר מבחוץ. זה עולם, זה נקרא עם, זה נקרא ממלכה, זה נקרא מדינה. איך נוצרים עמים, ממלכות, מדינות? אז יש כל מיני סיפורים, ההיסטוריה מכירה, שיש כל מיני צורות איך שנוצרים עמים, מדינות וממלכות, אבל דבר אחד ברור, התנאי האלף בית להקמת מדינה או ממלכה או עם, זה שטח. אין עם שקם באוויר. כל העמים בעולם קמו על ידי שטח. יתרה מזאת, ניקח את ארצות הברית. ארצות הברית הייתה בהתחלה חלק מאנגליה. כן? הייתה קולוניה, הייתה מושבה, הייתה חלק מאנגליה. האנשים שהיו בארצות הברית היו אנגלים. בשלב מסוים הם הקימו מדינה עצמאית. עכשיו תבינו, מה שהם הקימו מדינה עצמאית, זה לא הכוונה רק שהם הפסיקו לשלם tax of tea. כן? מה שהם הקימו מדינה עצמאית, הכוונה היא שהם אמרו, אנחנו לא אנגלים, אנחנו אמריקאים. אנחנו מציאות נפרדת. אנחנו, יש לנו עולם משלנו. הם מדברים אותה שפה עדיין. מערכת המשפט, יש הרבה דברים דומים. אבל זה עם אחר. זה מציאות אחרת. העם היחיד בעולם כולו ששמר על זהות בלי ארץ, כמעט בלי שפה, בלי שום דבר משותף, שמר על זהות אחידה, זה העם היהודי. זה העם היחיד שיש שני יהודים שלא ראו אחד את השני 3,000 שנה, והם עם אחד. אין משהו אפילו דומה לזה באומות אחרות. יש סיפור, שיר, בלה, אני לא יודע איך קוראים לזה שיר, אתם יודעים, אני לא למדתי, אני לא זוכר איך קוראים לזה, של צ'רניחובסקי. על צ'רניחובסקי. הוא היה משורר יהודי, נו שאין חוזכתי. כן? הוא כתב שיר על חייל צרפתי, יהודי, וחייל גרמני, יהודי, שנחמים במלחמת העולם הראשונה, אחד נגד השני. ואחד יורה, הוא פוגע בשני, הוא שומע שמע ישראל. סיפר לי מישהו שהשיר הזה שצ'רניחובסקי דיבר, זה בנוי על מקרה אמיתי. ואותו בן אדם היה בבית משוגעים כל ימי חייו. הוא לא יכל לסלוח לעצמו שהוא הרג יהודי. אז אני רוצה להביא, הגרמנים והצרפתים, למה הם שתי אומות נפרדות? למה הם לא אומה אחת? למה הם לא אומה אחת? אתם יודעים שעד לפני, נאמר, קצת יותר מ-1,000 שנה, גרמניה וצרפת היו מדינה אחת. לפחות חלקים. בשלב מסוים הם נפרדו לשתי מדינות. יש להם איזה בעיה להרוג אחד את השני? ממש לא. כי אנחנו גרמנים והם צרפתים. יש בעיה לאחד מצפון קוריאה להרוג אחד מדרום קוריאה? או להפך? ממש לא. למה? הרי כל הסיפור הזה של שתי מדינות, זה פחות מ-50 שנה. זה מספיק כדי לעשות two nations, שתי אומות. עם ישראל, כמה זמן הם כבר לא ביחד? הם לא אומה אחת. מה עושה אותם לא אומה אחת? מה עושה אותם לא אומה אחת? אתם יודעים מה עושה אותם לא אומה אחת? כי האומה הזאת נוצרה
לא על ידי שפה. אני מרשה לעצמי לומר, זה חוצפה קצת, טוב, אני לא אגיד את זה, היא נוצרה רק על ידי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יצר את זה לעם. הקדוש ברוך הוא יצר את האומה הזאת. האומה הזאת היא לא עם במובן הנורמטיבי של המושג. זה עם שאלוקים יצר. ולכן באומה הזאת לא יכול להיות הפרדה בין לאום לדת. אני אמרתי את זה פעם. אני לא זוכר אם זה היה לפני 20 או 30 שנה. אמרתי את זה בשיעור לבנות. אז אחת הבנות קמה, שאלה אותי, איך אתה מסביר לפי זה את הציונות? הרי הציונות זה לניסיון להקים לאומיות בלי דת. אז אמרתם, אתם לא מבינים. האלט אפיקורסים, הציונים של פעם, בן גוריון ואלה, הם נשאר בהם מסורת בית אבא. הם נשארו עם עם היידיש, עם היהדות בתוך העצמות שלהם. הם יהודים. הם רשעים, הם עושים עבירות, אבל הם יהודים. הצעירים? אז אני אמרתי משפט. אמרתי שיבוא יום במדינת ישראל, שמי שלא יעריץ את ערפאת, יהיה בוגד. אני זוכר את תלמידה אחת אמרה לי אחר כך פעם, היא אמרה לי, הרב, אני חשבתי, כשאמרת את זה, חשבתי שאתה משוגע גמור. אבל צדקת. אתם מבינים ממה זה בא? כי אין אצל עם ישראל מושג של הפרדה. כשאותו רשע אמר שמנשקי המזוזות והכברים הם אלה שלא מוכנים לעשות שלום מערבים, הוא צדק, איך הוא צדק? אתם לא יכולים לתאר לעצמכם כמה שהוא צדק. כן, יש קשר עצום ביהדות, בין דת, אין. עכשיו, האם זה אומר שכל שיגעון לאומי הוא צודק? כמו שלא כל שיגעון דתי צודק, גם לא כל שיגעון לאומי צודק. אם אחד נהיה פרומה מעל הראש ועושה שטויות, אז הוא טיפש. אם אחד נהיה לאומני מעל הראש, הוא גם טיפש. זה לא קשור, זה לא אומר שכל שטות שדתי עושה היא מוצדקת, ולכל שטות שלאומני עושה היא מוצדקת. זה אומר רק שאי אפשר להפריד את המושגים. זה מושג אחד. בעוונותינו הרבים, אנחנו קשה לנו לדבר על זה, כי יגידו, אתה ציוני, אתה ציוני. לא, אני מודיע לכם, בצורה ברורה ונחרצת. אני לא ציוני. אתם יודעים למה אני לא ציוני? אני אגיד לכם בצורה פשוטה מאוד, בצורה בעברית פשוטה. הציונות זה תנועה שמנסה להסביר את הבעיות של העם היהודי בדרכים סוציאליות, לאומיות, על פי דרך הטבע. ומי שמנסה להסביר את הבעיות של העם היהודי בדרך הטבע, וממילא גם לפתור את הבעיות של העם היהודי בדרך הטבע, הוא בוגד בעם ישראל. המציאות של עם ישראל היא איננה מציאות טבעית. אז עכשיו תבואו ותשאלו, בסדר, נו, אז מדינת ישראל זה כן התחלת לגור, זו התחלת לגור, איך ואיסניש, אני לא יודע. אני בקושי יודע מה שכתוב פה. כל מה שלא כתוב פה, אני לא יודע. אני גם לא יודע כל מה שכתוב פה, אבל מה שלא כתוב, ודאי שלא. אז זה לא משנה, זה לא רלוונטי. דבר אחד תבינו. עכשיו, מתי המציאות הזאת נוצרה? מתי המציאות המוחלטת הזאת, שהמציאות הזאת של עם ישראל זה מציאות שהעם הזה קיים, אתם תבינו, הגאון מווינה כותב שעם ישראל בלי ארץ ישראל זה מוות. זה מוות. ואנחנו כבר מתים 3,000 שנה. זה לא, תבינו, זה לא. אבל איך זה קיים המציאות הזאת? איך קיימת מציאות כזאת שעם ישראל נכנס כעם מגובש לארץ ישראל? אין דבר כזה בהיסטוריה העולמית. עד כדי כך שההיסטוריונים מכחישים את זה. מנסים לטשטש את זה. איך קרה דבר כזה? פה,
פה בפרשה הזאת זה נוצר. הקדוש ברוך הוא יצר אותנו עם. כמו שהקדוש ברוך הוא יצר את העולם יש מאין, אז עם ישראל הוא יש מאין. זו המציאות של עם ישראל. ורק באופן כזה יכלו עם ישראל לקבל את התורה. אם עם ישראל היה עם מגובש בארץ ישראל, עם מגובש שיש לו כלכלה, יש לו צבא, ויש לו תעשייה, ויש לו חיי עם. ואז היה בא משה רבנו אומר, תקשיבו, אתם יודעים, אתם בנים של אברהם אבינו, אתם צריכים לקיים מצוות, יש פריט, יש דוס. אוקיי, בסדר, רק אל תבוא עכשיו, כי זה שנת סוף התקציב. אין לנו זמן עכשיו. תבוא בעוד חודשיים. כן? לא, לא כך מקבלים תורה. לא כך נוצרת תורה. לא כך נוצר עם ישראל. עם ישראל נוצר על ידי שהקדוש ברוך הוא לקח, יצר עם. יצר עם. זה הספר הזה. בריאת עולם. מאפס, משעבוד מצרים, ממתת שערי תומה, עד, כמו שקראנו בפעם הקודמת ברמב"ן, עד השחאת השכינה, האוהל, המשכן, העדות. זה עם ישראל. והברית הזאת, זה המציאות של עם ישראל, זה מה שנוצר במצרים. אז במצרים נוצרו בינתיים שני דברים. הדבר הראשון, הקדוש ברוך הוא אימת את המציאות של אמונה, שהקדוש ברוך הוא קיים, וזה בסיס. עכשיו תשימו לב, לכן האמונה מופיעה פעמיים, פעם אחת לעם ישראל, פעם שנייה לעולם. כשהקדוש ברוך הוא פונה לעם ישראל, הוא אומר להם, תדעו לכם, אני יהיה אלוהים שלכם, ואתם תדעו שאני אלוהים, כי אני הוצאתי אתכם ממצרים, אני יצרתי אתכם לעם. אז המציאות שהשם הוא אלוקים, זה יהיה אצלכם in the banner, זה יהיה אצלכם בעצמות. זה יהיה בנוי, בלתיין. התורה, הכל, זה חלק מזה. זה הסיפור השני שקורה כאן בפרשה הזאת, בפרשיות האלה. היצירה הזאת של עם ישראל. כמו שמתואר בספר דברים, הנשמע כדבר הזה, הלך אלוקים לקחת לו גוי מקרב גוי. כן, ליצור מציאות כזאת שנקראת עם ישראל, יחד עם תורה, יחד, וזה לא נספיק עכשיו לדבר, מה המקום של ארץ ישראל בסיפור הזה. עכשיו תבינו, יש פה שני שלבים. השלב הראשון הוא, והייתי להם אלוהים, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אותי מתוך את סבלות מצרים. סטופ. עכשיו יש פה חלק חדש. והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי, נתתי לו אברהם יצחק ויעקב, ונתתי לו לכם מורשה, אני השם. עכשיו, החלק הראשון התקיים פרפקט. החלק השני התקיים צולע. 40 שנה במדבר, זה התקיים רק דור אחר כך. רציתי לדבר על זה, לא הספקנו. הספורנו מעריך בזה, למה באמת החלק הראשון התקיים באופן מוחלט, החלק השני ככה צולע. כן, לא בשלמות, כן? אבל זה, זה, זה הנקודה. זה העניין הזה. ולכן, זה התשובה למשה. משה שואל, רגע, אתה רוצה לגאול את ישראל? אתה לא רוצה לגאול את ישראל. אם אתה רוצה לגאול את ישראל, אז תגאל אותם. ואם אתה לא רוצה, אז למה אתה שולח אותי? עכשיו, הטענה היא טענה. אתה שולח אותי, ובמקום להיות יותר טוב, נהיה יותר רע. אומר לו הקדוש ברוך, כן, זה בגלל שאתה מסתכל על זה בדרך הטבע. לכן אתה אומר, ודאי, אם הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול, אז צריך להתחיל להשתפר. לא, הקדוש ברוך הוא לא גואל ככה. הקדוש ברוך הוא גואל באופן שכולם יראו שזה יד השם. ולכן בדיוק כשמשה בא, המצב נהיה יותר גרוע. ואז הקדוש ברוך הוא לוקח את פרוע הקשן הזה והרשע הזה, ומכריח אותו לקבל שיש ברו אילום. אז כל אפיקורס שיגידו, נו, נותן לו מכות, אין לו ברירה, הוא נכנע, לא בגלל שהוא ימין שזה נכון, בגלל שלא הייתה לו ברירה. לא, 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 ואני אחזק את לפחות. אני אחזק אותו. הוא, הוא,
הוא ינסה מכל הכיוונים להגיד, לא, זה היה על פי דרך הטבע, זה היה פה, זה היה שם, זה היה... למצוא כל הזמן כל מיני דרכים לא להכיר שזו האמת. הקדוש ברוך הוא יאלץ אותו. הקדוש ברוך הוא יכול להרוג אותו ולסגור את הסיפור. לא. אתה תכיר שזאת האמת. למה? לא בשבילך. פרעה, מי זה פרעה? אף אחד לא, מלא התורה הייתה מזכירה אותו, אף אחד לא יודע שהוא היה קיים. בשביל הדורות הבאים, בשביל הנצח, למען ספר באוזני בנך ובן בנך, כן, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת צבאות מצרים, שזה יהיה, יישאר ידיעה לדורות, כמו שהסברנו, בשני השלבים שלה.